She goes to the mall every evening. Can you give me an example for a sentence? אחרי שש שנים כמורה פרטית, הילה השתכנעה לבסוף לחזור ללמד בבית הספר. אבל חודש אחרי שנכנסה לכיתות, היא החזירה את המפתחות וחזרה לשיעורים פרטיים. הגיע תלוש משכורת הראשון, והתבאשתי לראות את הסכום שנכנס לי לבנק. הסכום הוא 5,700 שקלים. זה מה שקיבלתי. על משרה שהיא משרה כמעט מלאה. על 8 כיתות שלימדתי. הלכתי למנהלת, אמרתי לה שאני בשוק מהסכום, שזה ממש לא מה שציפיתי, ואני לא מוכנה להמשיך עוד יום אחד עם שכר כזה. אמנם מאז עזבה, הסכם השכר נחתם, אבל המורים יראו את הכסף רק מחודש ינואר, וגם זה אם וכאשר, יימצא מקור תקציבי. המנהלת, היא הייתה בהלם. היא כן ניסתה לדבר על הנושא שההסכמים בקרוב ייכנסו לתוקף ואנחנו כן נקבל שכר שהוא יותר גבוה. ואמרתי שעד שאני לא רואה באמת חברות, מורות, עמיתות שלי שמתחילות לקבל את הכסף בבנק, עד שאני לא רואה את זה נכנס באמת לבנק, אני לא מאמינה. וזה לא שלא ניסו לשכנע אותה לחזור. בשבוע שעבר קיבלתי הודעה שבעקבות החתימה של ההסכם, האם אני ארצה בכל זאת לחזור. וסירבתי. בבית ספר אמירים בבאר יעקב לא סתם רודפים אחרי הילה. 8 כיתות שם נותרו בלי מורה לאנגלית. וזה ממש לא מצב יוצא דופן. אין שום פרופורציה בין מה שהרווחתי בבית הספר למה שאני מרוויחה בתחום הפרטי. יותר מפי 3 ומפי 4 אפשר לעשות בתחום הפרטי. בבית ספר אחר בעיר חזרו אתמול תלמידי כיתה ו' ללמוד אחרי השבתה של 3 ימים, שבאה דווקא מטעם ההורים. במחאה על כך שאין מורה למתמטיקה בבית הספר, ומחנכת אחת משובצת לשתי כיתות. אלה, do you have pizza? Yes. Do you have order? המחסום מורגש כאמור באזורים רבים בארץ, גם בראשון לציון. אצלנו בבית הספר חסרות שתי מורות לאנגלית, כלומר אין אצלנו בכלל מורים לאנגלית בבית הספר. זה אומר שאין 34 שעות שבועיות לאנגלית שנלמדות בבית הספר בכלל. מתחילת השנה. ועד ההורים של בית הספר בנווה עוז נאלץ להתערב גם הוא, ובתגובה המוסד העסיק מורים לאנגלית בתוכנית חיצונית. זה תוכנית לא פדגוגית, היא לא כפופה בכלל למערך הפדגוגי של משרד החינוך. אז אין מבחנים ואין מבדקים, אין שום אפשרות ככה להיצמד לתוכנית הלימודים, ואת התוכנית התחלנו רק השבוע. במשרד החינוך אין נתונים כמה מורים חסרים, מנהלי בתי הספר פשוט נאלצים לסתום חורים באמצעות מי שבעבר לא היו מתקבלים ללמד בכיתות. נאלצתי לקחת סטודנטית שנה א' ממכללה, שכאדם היא אדם נהדר, אבל מה שזה מצריך מאיתנו זה התגייסות של כל צוות המדעים לחניכה לליווי. ובינתיים, עד שיהיו מורים קבועים ומוסמכים, התלמידים לומדים מטיקטוק. איך אומרים באנגלית להגזים? To exaggerate. To exaggerate.